מצאו תקופה לשבור לך את ה-workspace, והעיגול כאילו כלום מסתובב, כן? מה אני אגיד לך? בוא נראה. אין לי כוח להקפיץ את הטלף הזה. אם זה כואב אז זה כואב, הנקודה דומה שיושבת לך על הלב. אז קיווית לסיים עד סוף הבריין פיול, הסוף לא בא, ברוקשית נפתח וחשר שוב. זמן לסגור את הפער שנוצר. פאק, הקוד ריוויו שלי לא עבר. יאללה, שידעו שזה כואב. זה הטסט ששבר לך את הלב. מתכנן עם מה הוא מתמודד, רגשות אשם, רחמים, לב בודד. אני מבין שקצת קשה להתעודד, בדקתי את הסטטיסטיקה ותשמע גם זה יעבור. כמו הביטווייז, כמו המקרוס, כמו הפופ, גם זה יעבור. כמו הלינק ליסט, כמו האינה, קריאט היסטורי, גם זה יעבור. כמו הטוי, כמו הוולגריט, תראה בקרוב. יואו יואו, זמן מרפא את הכל, מרפא את הכל, אם לא הכל את הרוב. דום דו דו דו, והימים עוברים לאט, פתאום כבר אין לי יום שבת, פתאום עצות מעות במסה, כולם נהיו פרופסורים עם ווייטבורד. הבט בכוס המלאה, מזגתי בה קצת שוקו, זה יתפוס לעוד שעה. אין לי עצות כי מי אני? אתה חכם, אתה מבין שזה זמני, כן, נכון, תישאר קצת מצולק, החיים לא ליניאריים, לא הכל בסטאק. ואיך אמר חיים, אנחנו הפלסר של ההייטקס, את העתיד מתכנתים. וואו, עד אז תגלש במגלצ'ה קצת, סיבוב בחוץ כדי להוריד קצת לחץ. אני צריך אותך חזק, שכשאני למטה תזכיר לי שגם זה יעבור. כמו הקינלי, כמו הטכנו, כמו הקוקס, גם זה יעבור. כמו הפילים, כמו ליאו מילר, סמנטה פוקס, גם זה יעבור. כמו הדיסקמן, כמו הווקמן, תראה בקרוב. יו יו, זמן מרפא את הכל, מרפא את הכל, לא הכל את הרוב, גם זה יעבור. כמו הטוק שואו, כמו פלאפסטר, סודה קלאב, גם זה יעבור. כמו באג 2000, אתה מגוצ'י, ערוצי זהב. כמו וויד פוינטר, כמו הנגובר, אחרי הבירה בחמישי, חנוך רוזן, סדאם חוסיין, סרטי בורקס, קרין אופיר, כמו תלה, כמו הפוגים, המקרנה, התמימות, כמו הדיסקטים, פיטר אנדרה, האנטרי, הבדידות. זמן מרפא את הכל.